אני אדם פשוט, עם חלום עוד יותר פשוט. אם תשאלו את אבא שלי, הוא יגיד לכם שאני חולם על סטודיו ענקי עם ארבעה כיווני אוויר. הדוד שלי, שמכור לספרים, בטח יספר לכם שאוסף עצום של קומיקס זה החלום הרטוב שלי. אחי, קיק מחשבים. הוא בטח יגיד שהייתי מת למילה האחרונה בתחום מסכי הטאץ'. קולה, הספקה בלתי נדלת של קולה, בטוח תהיה התשובה של חברה שלי. ואמא, אמא, תבטיח לכם שאני מפנטז על איזה עוזרת בית שתקפל לי את הבגדים. או שזה אולי החלום שלה. אבל אם תשאלו אותי, אני רוצה רק דבר אחד, והרבה ממנו.